ואני רוצה להיגרר ברשותכם לקראת סיום, לפרשייה נורא נורא עצובה, שמלווה אותנו בחודשים האחרונים ובימים האחרונים שוב ושוב ושוב. יש יישוב יהודי גדול שנמצא ביהודה ובשומרון, חלק מכם קוראים להם המתנחלים, חלק קוראים להם המתיישבים, כך או כך זה בני אדם, שרובם, רובם, רובם, חיים בקהילות שיש בהן קודים מוסריים מאוד מאוד גבוהים. הפוליטיקלי קורקט בתוך הקהילות האלה של התקינות החברתית אומרת, תהיו בני אדם בגובה מוסרי, לא פוגעים אדם באדם, איש באישה, אישה באיש, לא פוגעים יהודים בשאינם יהודים, לא פוגעים חברת רוב במיעוט, בני אדם ששומרים על גובה מוסרי הכי הכי גבוה. אזרחים משלמים מיסים, שומרים על חוקי העזר המקומיים, על חוקי המדינה, אזרחים שרוצים להיות מאוד ראויים, קהילות חזקות, הרבה צדקה, הרבה הרבה חסד, והרבה יושר, והרבה ממלכתיות. אנחנו רוצים, אומרים לי אנשים מכל היישובים, רוצים להיות ממלכתיים. אנחנו לא קנאים, אנחנו לא פושעים, אנחנו לא רוצחים, אנחנו לא פוגעניים. ובשולי השוליים של המחנה הזה, יש אנשים שמתחנכים אחרת, או אם תרצו, מתפרקים מכל המסגרות, בזים לפוליטיקלי הקורקט, בזים למערכת התרבות והחינוך והמשמעת והאסתטיקה. הם אנשים שהם קוראים לעצמם יותר טבעיים, הולכים בטבעיות, הולכים באיזה שהם יחסים טבעיים עם הטבע, יחסים טבעיים בבני אדם. היחסים הטבעיים האלה, לא עליכם ולא עלינו, מביאים לדברים נוראים, אם מותר לי להגיד, לאסונות כבדים מאוד מאוד. האנשים האלה, הרבה מהם נפלטים מכל המערכות של החיים. הילדים האלה, ילדים שהתפרקו מן הבית. דיברנו בהתחלה על בית שיש לו שפה של איך מדברים, איך מתנהלים. זה מתחיל שם. זה מתחיל בנשירה מן הבית, נשירה מן המסגרת. נוער, ככה אנחנו קוראים לזה, נכון? בכל המסגרות. נוער נושר. נושר, איזה ביטוי נורא. כאילו יש איזה עץ חיים למחזיקים בה. ותומכיה מאושר. ויש נשירה. נוער שעוד לא הגיע לבשלות, עוד לא הגיע להיות פרי, ממש פרי עץ הדר, נושר בבוסר ומתגלגל למחוזות נוראים. שם, במחוזות האלה, של כל נגבעות, מחכים להם אנשים צעירים, מרי נפש, אנשים עם אלימות פנימית, שגם הם שברו את כל המסגרות, בזים אל התקינות הפוליטית, בזים למבוגרים שמסביב, בזים לראשי היישובים, בזים לראשי מערכת השלטון, בזים למדינה ומערכותיה, בזים. מרגישים בוז כלפי העולם. נשים עם הרבה הרבה, כנראה איזה רעל פנימי. הרוע אוכל אותם מבפנים, והם מזינים את זה כלפי השכנים הפלסטינאים. ושם אנחנו פוגשים אותם, מנסים לייצר חיכוך ולהבעיר על כולנו את הבית. אני רוצה שתקשיבו לזה טוב, כי בימים האחרונים, ובשבועות האחרונים, וגם בחודשים האחרונים, אני מרבה לנסות ולהקשיב מה מתרחש שם. אני מקשיב גם לאנשים מתוך ההתיישבות, גם לאנשים מכוחות הביטחון, והטרגדיה גדולה מאוד. כי רוב רובם של אנשי ההתיישבות, כולל המנהיגים החינוכיים, הרבנים, כולל כל האזרחים, רובם, לא כולם, רובם רוצים לחיות בשלום, ורובם אומרים בפה מלא, שהנוער הנושר שמתגלגל למחוזות האלה של הרוע, של הניסיון לייצר אגרסיביות, הם קודם כל מסכנים את הפלסטינאים השכנים, אבל מעל זה הם מסכנים את הקיום של כל ההתיישבות כולה. הם מייצרים איזה
חוסר שקט שמחלחל עד העומקים. אנחנו רק השבוע באמת ראינו את הפיגוע המזעזע שהיה אצל אב ובנו שבאו משום מה לטפל ברכב שלהם בחווארה, זה דבר נורא כשלעצמו. ונרצחו על ידי אנשים רעים שרוצים לרצוח יהודים, כי הם ישראלים, כי הם יהודים. כן, אני חושב שזה שילוב של אנטי-ישראל ואנטישמיות, מן הסתם, רוע צרוף. אבל אז כל רגשות הנקמה קופצות לעולם. ויושב יהודי אחד, וסליחה שאני ככה אומר את שמו, יושב יהודי, תלמיד חכם, שגדל בתוך עולם של חסידות. היהודי הזה ספוג במחשבות גבוהות של חסידות, והוא מחנך את התלמידים שלו להיות אנשים טבעיים. טבעיים זה אומר רגש נקמה, תשחררו את הרגש. רגש של אגרסיביות, תשחררו את זה. הוא זה שכתב את שיר ההלל לברוך גולדשטיין הרוצח ממערת המכפלה, ברוך הגבר, חוברת של שיר הלל על הנקמה הטבעית של יהודי שכאב מאוד מאוד רצח של יהודי מסביבו. הנקמה הזאת היא טבעית. כי תצא מחנה על אויביך, אומרת לנו התורה, נשמרת מכל דבר רע. אם אנחנו גרים, ואני לא נכנס עכשיו לוויכוח פוליטי, צריך לגור ביהודה ושומרון, לא צריך לגור ביהודה ושומרון. 500,000 ישראלים גרים על מרחב יהודה ושומרון. אני התחנכתי כל ימיי שקו, מה שנקרא כביש 60, דרך האבות, כן, גב ההר, זה ארץ התנך. הגעגועים של אבות אבותיי היו לשם, מחברון ועד שכם, דרך בית אל, כל הרצועה הזאת היא גב ההר. אני לא נכנס בכלל לשאלה עכשיו, צריך להיות שם, לא צריך להיות, שתי מדינות, מדינה אחת, עזבו. כרגע יש 500,000 ישראלים שגרים בתוך הרצועה הזאת שנקראת יהודה ושומרון. ומבחינת התפיסה של החיים שלנו, זה כמעט כי תצא מחנה על אויביך. ויש פה משהו אנומלי, כי יש יישובים שהם בית. אתם זוכרים את רש"י, שהשטן מקטרג בשעת סכנה, כשאתה בבית אתה יותר מוגן, אבל כשאתה יוצא אתה מרגיש שהשטן מקטרג, מה קורה בדרכים. אבל אומר הרמב"ן, כי תצא מחנה על אויביך, כשזה נמצא בנקודת חיכוך אגרסיבית מול אויב, משהו מהשמירה של התקינות הפוליטית בתוכך, משהו משתחרר. ואז אתה שוכח את הכללים. פתאום יוצא מתוכך הרוע, הישר בבני האדם, אומר הרמב"ן, מתלבש באיזו אכזריות גדולה, ודברים, מי יכול לשער לאן זה מגיע? ועל זה אנחנו צריכים לפעול, ועל זה אנחנו צריכים להתפלל. קודם כל, לפני הכל, להתפלל כי תצא מחנה, ונשמרת מכל דבר רע. לשמור על הקודים, לשמור על המוסר, לשמור על דרך ארץ שקדמה לתורה, לשמור על צלם אלוהים שעשה את האדם, להישאר אנשים עם דמות שלמה, גם כשאנחנו נמצאים בחיכוך כל כך גבוה בין שונאי ישראל שגרים בסביבות היישובים האלה, ורוצים כן לרצוח עוד ועוד יהודים, לשמור על צלם אלוהים. לא לפגוע במי שלא פגע, לתת לכוחות הביטחון, לכל כוחות הביטחון, שירות הביטחון הכללי, צבא הגנה לישראל, משמר הגבול, כל המערכות, לתת להם לפעול את פעולתם, ולנסות ולהתפלל שנשאר אנשים, שלא נהפוך להיות לרעים, כי מרעים אותנו. אחד המדרשים הקשים אומר, ויראו אותנו המצרים, ויענונו, ויתנו עלינו עבודה קשה. אומר המדרש, מה זה ויראו אותנו המצרים? בגלל החיכוך הגבוה עם הרוע שפגשנו שם, יצא מתוכנו גם כן רוע, גם כן אגרסיביות, ויראו אותנו. הם הפכו אותנו בעל כורחנו, לאסוננו, הם הפכו אותנו לרעים יותר. ואנחנו צריכים להתפלל, כי תצא מחנה על אויביך ונשמרת מכל דבר רע. ערב מבורך, שיהיה לנו שבת שלום.